שישמי, הגבה בבבי בבי. מה אתה הכי אוהב לאכול? מה אני אוהב לאכול? כן. אני אוהב את הצלי כתף. ובעלי יש אני אוהב את הקבבים שלי. שמעת על התנועה הזאת של הצמחונים והטבעונים שעכשיו עושים בלגנים? שמעתי. מה אתה אומר? סוף הבהמה לשחיטה וסוף האדם למיטה. היא אמרה לי תראה, החיים די קלים. נזכור לנו חדר בדרום תל אביב. את מ-269 ואתה? אני ממתת אנונימוס. ומה אתם מצפים שיקרה? אנחנו מצפים להביא לאיזושהי הבנה של אנשים, של מה שהם עושים ביום-יום, וחושבים שזה סבבה, כשבתכלס הם מממנים בכסף שלהם את העוולות הכי גדולים שיש. ואפילו ברמה של סתם, כשאתה אוכל ביצה, אתה צריך להפנים את זה שיש איזה אפרוח שעכשיו גרסו אותו. אתה היית לוקח בלנדר, מכניס לשם אפרוחים וגורס אותם? כל הלילה על האש, על נפשנו אבקש. שלום מיקי. שלום שלום. אתה דוקטורנט לתזונה? כן, תזונה באבולוציה. בריא לאכול בשר? בריא מאוד לאכול בשר. יש לנו מוח גדול כדי שנוכל לצוד חיות ולאכול את הבשר. 2.5 מיליון שנה אנחנו אוכלים בשר כתזונה העיקרית שלנו. ואיזה סוגים של בשר אכלנו לאורך ההיסטוריה? בעיקר מחיות גדולות, זאת אומרת, האדם אהב חיות גדולות, פילים, קרנפים. אתה רואה את עצמך אוכל פיל, אבי? אני יודע, אבי... גמל אכלתי פעם, כשהייתי קטן, אבל... גמל אכלת? כן, נקניק של גמל. קשר? לקינוח? לא קשר. לא קשר. זה פסטרמה, הביאו את זה מטורקיה. מה ההבדל בין צמחונים לטבעונים? תנו לי את הבסיס. הבסיס הוא שאוכלים רק מה שצומח. זו שאלה מאוד פשוטה. אם אתה לא בטוח לגבי משהו, תשאל את עצמך אם זה צומח. אפילו לא דבש. לא אוכלים דבש? לא, זה... רגע, צומח, לא צומח. מה יש לך לומר לצמחונים? מה יש לי לומר לצמחונים? פריירי. שאין דבר פחות טבעי מטבעונות. לא בריא להיות טבעוני. לפי התיאוריה שאתה אומר, אבי הוא האדם הכי בריא שיש. אני אגיד לך את האמת, אני נראה גדול ונראה אוכל, אני לא אכלן גדול. יש לך דוגמנית קטנה בפנים שעוצרת אותך? אני תמיד האמנתי שהבשר לא מזיק. והצמחונים, כואב לי עליהם, הם מפסידים את הטעם של החיים, את הבריאות. כי זה בריא. הפרה נועדה לשחיטה, ולא צריכים לרחם עליה. מה יותר מנג'ס, טבעונות או צמחונות? אני חושב ששניהם נמצאים באותה קטגוריה, אנשים שהם מנהיגים, שיודעים לפני כולם מה הולך להיות עוד 50 שנה הנורמה, וכמו שלפני 50 שנה אנשים שתמכו בזה שלשחורים יהיו זכויות שוות, אנחנו תומכים בזה שלבעלי חיים יהיו זכויות שוות. אתה השווית עכשיו את הקושם לחיות? אני השוויתי את המאבק בצדק וגם ברמת הצלחה שהולך להיות לשניהם במידה שווה. איך אתם עם ערבים? יש מלא ערבים טבעונים דרך אגב. ערבים טבעונים? נשבעת לך. אפילו יצא עכשיו סרטון. תביאי לפה ערבי טבעוני, נראה אותך. אתה חושב שזאת בעיה של אשכנזים, אבי? אירופאים. אבל לא, אני מכיר הרבה חבר'ה מזרחיים שהם צמחוניים, טיפשים. אתה מסכים איתי שיום העצמאות זה חג המנגל בעצם? כן. יום העצמאות זה יום הבשר. איפה אתה עושה מנגל ביום העצמאות? אנחנו עושים פה מנגל בחוץ, עם אסדו של עגלות, ככה מובחרות עם בשר, ועשינו נתח קצבים. כמה פרות הלכו בערב הזה? העניין הוא שאתם מבאסים לנו את הברבקיו ואת המנגל ואתם מוכרי שמחה. אנשים אוהבים לחיות בהדחקה, לא לדעת איך מתעללים בבעלי החיים בשבילם. למה אתם מבאסים? ואנשים לא יודעים את העובדות בתמונים. אז אתה תסביר להם? אני ועוד רבים כמוני. תשמע, יש משהו שמפחיד אותי אצל הטבעונים, וזה השימוש במילה רצח. זה מזכיר לי את השימוש במילה בוגד כלפי שמאלנים. בסופו של דבר יבוא איזה יגאל עמיר, אתה מבין, שיגיד, רגע, הם רוצחים, אז בוא נטפל בהם. טוב, ברבין לא טיפלו בגלל הבשר. יש אוכל יותר טעים מבשר? יש. מה? כבש. בר נחרב, פשישמי, הגבה בבבי בבי, תרחתי את הכלים, מותק בובי בובי.